שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל מיגאל סמט טויז באיחור ממש קטן אני מביא לכם את הביקורת שלי לסרט דדפול 2 קודם כל הסקירה שלי כרגיל ללא ספוילרים ודבר נוסף חברים אני אומר לכם מודיע למי שלא יודע הסרט הזה מיועד לגיל 16 פלוס ובצדק לפי הדברים שיש שם לא הייתי ממליץ לילדים יותר צעירים מזה ללכת לראות אותו אז אני יודע שלא כולם באמת יכולים להתעניין בסקירה הזאת סורי חברים אז ככה, העלילה של הסרט די ממשיכה אחרי הסרט הקודם הוא בוונסה וכאילו מנסה לדהל סוג של חיים ואז כל העניינים משתפשים כמובן ובנוסף להכל מגיע איזשהו לוחם מטורף מעתיד קייבל, ראיתם את זה בפריביוס, בטריילרים אתם לא צריכים, לא עשיתי לכם ספוילר ובתחילת הסרט לא ברור באיזה צד הוא אבל דדפול בעצם מגייס את עצמו לעזור לאיזשהו ילד שעתידו עדיין לא ברור וזה לוקח אותו להרפתקה מטורפת, מצחיקה וזה אני לא רוצה להרוס את העלילה, זה מה שאני הולך לדבר עליו עכשיו, מבחינת הדמויות שראינו בסרט מעבר לדדפול וכל מיני רפרנסים וכל מיני תפקידים סודיים של כל מיני שחקנים שאני לא רוצה לחשוף אותם שאתם פשוט לא מצפים לראות בסרט הזה וכל מיני נשים כוחות משוגעים וכמובן אני חושב לא יודע, ההיכרות הכי מדהימה שהייתה שם זה עם דומינו שבאמת יש ויכוח מאוד גדול האם מזל זה כוח על או לא לדעתי הוא כן הדמות הזאת היא פשוט מעניינת, מדהימה והכוח על שלה פשוט הזוי מבחינת הסרט עצמו וואו כמה שזה סרט הזוי אנשים זאת אומרת, הזוי בערך ברמה של הסרט הקודם אני אפילו לא יכול להגיד לכם מה יותר טוב הסרט הקודם או הסרט הזה שניהם פשוט מצוינים חברים באמת, כן המון דברים גרפיים כמו דם ושטויות כאלה מן הסתם אי אפשר לקחת את זה מדדפול המון כללות ומה שאני מאוד מאוד אהבתי בסרט זה כל הרפרנסים לכל מיני סרטים אחרים ואני פשוט כאילו זה כזה כיף כי אני מזהה את הרוב אוקיי? כי אני נורא נורא בתחום הזה של הגיקיות של הסרטים האלה ופשוט לראות את הקטעים האלה זה פשוט למות מצחוק אנשים כאילו וואו אז אין לי הרבה מה לספר לכם בלי להרוס לכם את הסרט חוץ מי הוא צולם יפה, הגרפיקה מטורפת, הרבה הרבה שבירת הקיר הרביעי מזכיר לכם מה זה שבירת קיר רביעי זה כשדדפול עצמו מסתכל על המסך ופונה לקהל זה קורה די הרבה בדיחות מטורפות, המון דם, המון גופות וזה עדיין מצחיק אנשים ומאוד מאוד חשוב להישאר אפטר קרדיטס כי זה יהרוג אתכם, אני חושב שזה אפילו יותר מצחיק מהסרט עצמו אז להרוג, כן, לא חשוב אז anyway, מאוד מאוד ממליץ על הסרט אם אין לכם בעיה עם כל הגסות, אם אהבתם את דדפול 1 אין שום ספק שתאהבו את דדפול 2 בהחלט, סרט מטורף ומדהים ואני מביא לו 8.5 כוכבים שזה סרט מצוין, רוצו לראות